כבר שנים שאני מבשלת ותואמת את האוכל של השפים הגדולים ביותר, אבל כשאני נזכרת באוכל של סבתא, היה בו קסם נוסטלגי וניחוחות של פעם. מנות שעברו מדור לדור ומספרות על המקום ממנו הם באו. והטעם, אך, איזה טעם בלתי נשכח. הצטרפתי לערוץ האוכל ויחד יצאנו לפרויקט מיוחד למצוא את הסבתות הבשלניות. עם מתכונים ייחודיים בעזרתם גם אתם תצליחו לחכות את היד של סבתא. עם הסודות הקטנים שרק סבתא מכירה. אדם סובר זיכרונות כמו נמלים. סבתא איווט ברודו מתגוררת בחולון. היא נולדה בקהיר ועלתה בנעוריה לישראל. אוסף צלחות הפורצלן של סבא שלה ממצרים עדיין מאתר את ביתה המעוצב לצד מזכרות ממסעות המשפחה בעולם. איווט תלמד אותנו להכין פול מדמס. זה פול מצרי, שזה מילדות אני מכירה את זה, והמשכתי במשפחה שכל הזמן בישלנו את זה, וזה היה חלק מאוכל בבוקר. היו מוכרים אותו במצרים, בן אדם הולך עם עגלה, עם הקערה הגדולה, אנשים עניים באים ולוקחים את הפול. יש שני סוגים פולים, יש קטן ויש גדול, זה הקטן. ומשרים אותו במים. ומשאירה את זה 12 שעות. אחרי 12 שעות שהיה במים, אז זה פול מולבט כבר. אז אוקיי, אני צריכה למיין את הכל קודם. כל פול אני מסובבת אותו. אני רואה שאין קטם, ואני רואה שזה נקי, אז אני מכניסה. אם יש קטם, אז מוציאים בצד. מה זה אומר הכתם הזה? שיש משהו בפנים לא טוב, לא בריא. אחרי מיון הפולים, איווט מכניסה אותם לסיר בישול איטי. שם התבשלו במהלך הלילה ממש כמו חמין. שלוש, אני שמתי שלוש, אבל כמובן זה לפי כמות האנשים. אני שמה מלח. כששמים את הביצים, הביצים לא מתפוצצים בגלל המלח. אז עכשיו אני מכסה, ובכל זאת עוד פעם 12 שעות. איווט כבר לא מסוגלת לעמוד ולבשל כמו פעם, אבל הבית שלה מעיד על היצירתיות הרבה. על כל קירות הבית תלויים ציורים פרי מכחולה, ובעבר היה לה עסק לעוגות מעוצבות. חלקן השתמרו בקופסת המזכרות שלה ובויטרינות. זה היה בהתחסות עולי מצרים, הם רצו, הם הזמינו אותנו, והחלטתי לעשות את הפירמידות, זה מתאים. אפילו את הגמל עשית פה? כן, יש פה את הגמל, את רואה? זה עשוי מרויאל אייסינג, קוראים לזה באנגלית, ופה יש את השם שלי, איווט ברודו, אומנות העוגה. והפרח וזה כתוב פה, בשלישי לעשירי 2013. זה היה של זה, של הנכד שלי, יואל ונטלי. כמו אימא שלה שתפרה במצרים, גם איווט ידעה לתפור. למשל, את סמלת הקלה של קלתה לשעבר, המסעדנית רותי ברודו. הפול מדמס נחשב למאכל הלאומי של מצרים. שם נוהגים לאכול אותו לארוחת הבוקר, יחד עם טחינה, חמוצים, פיתות, וכמובן סלט ירקות טרי. איווט מכסה את הסלט בניילון נצמד שישמור על טריות עד שתצלחת את הפולים שהוכנו לילה קודם. איזה צבע זה מקבל אחרי 12 שעות? כן, זה ממש מעניין. זה ממש חמין. זה כמו חמין, בדיוק ככה. הפול נקרא מדמס, מלשון קבור, כי בעבר היו מבשלים אותו בסיר שהוטמן בבור עם גחלים לוהטות. הצלחות שלו דומה לצלחת חומוס טובה. עם שמן זית, טחינה, פטרוזיליה קצוצה וכמובן כמון. הבן שלך ירש ממך את האהבה לאוכל? אני חושבת שכן.
הבן של איווט הוא המסעדן ואיש העסקים מתי ברודו, שהיה נשוי בעבר לרותי ברודו. אמו מספרת שכבר בילדות ניתן היה לזהות את החוש העסקי של הילד. אני ציירתי, כמו שאתם רואים, מציירת. אז אני ציירתי בצדף, על צדף קטן. וילד בן 3, הוא מסתכל על הצדף, והוא התחיל לדבר. אמא, את יודעת מה? אני אלך לים, אני אקח את כל הצדפים, אני אמכור אותם, אפילו ב5 גרוש, הוא תמחר את זה. ויהיה לי הרבה כסף. ומה תעשה עם הכסף? אני אתן לך. עכשיו, כשהמנה מוכנה, איווט מנקה את השולחן היטב במטלית מיקרופייבר איכותית, וניגשת לארוחת הבוקר. בון אפטי. בון אפטי. טעים. והנה עוד כמה דברים שלמדנו מהסבתות. ספר מתכונים או הכל מהראש? לא, אין ספר מתכונים ו... יש דברים שעושים באוטומטי, אבל... מתכונים מאימא, מסבתא, מחברות, ממתכונים של שנים, בתוספת ספרים. גם מהראש וגם מהעיתון, אני כל הזמן גוזרת, עדיין. ספר מתכונים איפה יש לי? אני עשיתי ספר מתכונים. יש לך מתכון שעובר מדור לדור? קציצות, בשר. חמין. אצלנו אכלו לא אורז עם שועית, אלא מקרונים עם שועית, ולא קראו לזה אספגטים. מה שאני עושה, והילדים ונכדים אוהבים את זה, זה ממולאים. שטרודל אגוזים וצימוקים, שטרודל מבצק פילו. מה לא תאכלי אף פעם כי זה עושה לך צרבת? אסור לי לאכול באמת דברים חריפים ודברים שומנים. סלק. חצילים. אין לי בעיה. יש לכם מתכון של סבתא שעובר מדור לדור? שילחו אותו אלינו ואולי תזכו בפרס מתנת. המתכון המנצח לחיים הטובים בגיל השלישי. אחוזות רובינשטיין, מומחים לדיור מוגן, הצטרפו אלינו. סנו סושי זקיות זיפר עם סליידר. לסגירה ולפתיחה חוזרת, נוחה וקלה במיוחד. על האוכל של סבתא לא מבטרים. עומד פרדקסי, למניעת צרבת עד 24 שעות.